עלה לי הרעיון שהייתי ביוון וראיתי אנשים עומדים בתור לכספומטים. בגלל הפורמט של הקיר, שהוא קיר מאוד ארוך בעצם, אז חשבתי שהרעיון של התור הוא מתאים. תמיד יש דימוי של אנשים כאילו ברוסיה עומדים בתור ללחם, או אנשים עומדים בתור למשהו נורא נחשק, נגיד אייפון 5 יוצא, או עכשיו נסעתי על קינג ג'ורג' ואנשים עמדו בתור לפסטיבל הקומיקס. או שאתה חושק במשהו, או שאתה ממש צריך משהו. יום הקומיקס חינם. בעיניי ציור קיר הוא דבר אחר לחלוטין, למשל מגרפיטי או מעבודות רחוב שיש היום, כי בעצם צייר הקיר הוא מחויב לאיזושהי תפיסה קהילתית. לא דווקא רק להטריס או להגיד משהו מגניב, או, זאת אומרת, הצייר קצת נעלם בתוך הציור של הקיר ונהיה אנונימי וצריך להגיד משהו על הרעיון הזה של החיים המודרניים. ושוב, ביוון דיברו על קפיטליזם מול סוציאליזם וקומוניזם ועל השוק החופשי שמועך. כל הדיבור הזה פתאום חזר ולא בהקשר של נוסטלגיה. ולי יש כאילו געגוע של האמן היה קיום ברור בתוך הקהילה שלו. זאת אומרת, אני חושב שהמקום הזה מתחיל להילקח. זאת אומרת, הדואר הוא כבר הרופא, כאילו התפקידים האלה שהם נורא חשובים בתוך הקהילה, לאט לאט מתמוססים. מאוד מודדים אותך לעשות אונליין. הבנק אומר לך, תזמין הכל באינטרנט, וזה גם יעלה לך פחות כסף. וגם כשהרופא פוגש אותך, אז יש לו, הוא כבר לחוץ, הוא כל הזמן על המחשב. זאת אומרת, המקום של הגופניות מתחיל להצטמצם לאט לאט. אז גם הרופא, שזה המקום הכי חזק, כבר כאילו מתחיל להיות אנונימי. כאילו התור הוא חזרה בעצם לגופניות שלנו. שאנחנו צריכים משהו ואנחנו צריכים להיות שם בעצמנו, לדרוש את זה. זאת אומרת, אנחנו צריכים את הנוכחות המלאה שלנו. כדי לקבל את זה. אם את רוצה להוסיף לו את הבית פנים,